והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך ואהבך וברכך והרבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך דגנך ותירושך ויצהריך שגר אלפיך ועשתרות צונאיך על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך. והסיר אדוני ממך כל חולי וכל מדווה מסרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך ונתנם בכל שונאיך. ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תחוס עיניך עליהם ולא תעבוד את אלוהיהם כמוקש הוא לך. כי תאמר בלבבך רבים הגויים האלה ממני איך אוכל להורישם. לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה אדוני אלוהיך לפרעה ולכל מצרים. המסות הגדולות אשר ראו עיניך והאותות והמופתים והיד החזקה והזרוע הנטויה אשר הוציאך אדוני אלוהיך. כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. וגם את הסיראה ישלח אדוני אלוהיך בם עד אבוד הנשארים והנסתרים מפניך. לא תערוס מפניהם כי אדוני אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. ונשאל אדוני אלוהיך את הגויים האל מפניך מעט מעט, לא תוכל כלותם מהר פן תרבה עליך חיית השדה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך והמם מהומה גדולה עד הישמדם. ונתן מלכיהם בידיך והעבדת את שמם מתחת השמיים. לא יתייצב איש בפניך עד השמידך אותם. פסילי אלוהיהם תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם. ולקחת לך פן תבקש בו כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. ולא תביא תועבה אל ביתך
והיית חרם כמוהו, שקץ תשקצנו, ותאב תתאבנו, כי חרם הוא. כל המסווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרון לעשות, למען תחיון ורביתם ובתם וירשתם את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם. וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך אדוני אלוהיך זה 40 שנה במדבר, למען ענותך לנסותך לדעת את אשר בלבבך, התשמור מסוותיו אם לא, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעון אבותיך, למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצפי אדוני יחיה האדם. סמלתך לא בלת מעליך ורגליך לא בצקה זה 40 שנה, וידעת עם לבביך כי כאשר ייסר איש את בנו אדוני אלוהיך מייסרך, ושמרת את מסוות אדוני אלוהיך ללכת בדרכיו ולראה אותו, כי אדוני אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות יוצאים בבקעה ובהר, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ארץ אשר לא ומסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחסוב נחושת. ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך.